היי, מה נשמע? טוב, אז בוא נדגים איך אנחנו משחקים. בוא תזרוק כרגיל כמו שזרוקים דוקים. אוקיי. והמטרה כמובן לאסוף כמה שיותר, כי אז תוכל לנצח אותי. יש לנו אדום אחד. ורוד. צהוב. עוד ורוד. כחול. וואו. אתה הולך לנצח אותי בגדול, סגול. אתה טוב. זה, אוקיי. טוב, בסדר, וואו, יש לך המון דוקים. אז איזה צבע אתה רוצה לבחור בין הצבעים? כחול. אחלה. זה יחסים במפגשים חברתיים, לא תדע. יודע לשתף פעולה עם אחרים. כן. יש לך דוגמה לאירוע ש... נראה לי... בבית ספר, אז כשיש כל מיני פרויקטים קבוצתיים, אז כזה... חשוב לי לשמוע את הדעות של כולם, ולפי זה להחליט מה יהיה הכי טוב בשביל הפרויקט, ולשתף פעולה. יפה, כל הכבוד, נהדר, אחלה. יופי, אז את זה הרווחת, יש לך קלף אחד. אוקיי. אז בוא תבחר עוד צבע. אדום. אדום, סבבה. יודע להקשיב לבן בת השיח, לעקוב אחר התוכן ולהבינו. אז כן, נראה לי שבשיחות אז אני כזה מקשיב רוב הזמן. תלוי כמובן אם מה שהשיחה מעניינת או לא, שיחות שלא מעניינות אני כזה לא אשאר בהן בדרך כלל, אבל בדרך כלל כן, אני מקשיב. כשאתה כבר מדבר אז עם מישהו, אז אתה מקשיב. ואתה מבין כאילו את התוכן, עוקב אחרי התוכן. כן. אוקיי, נהדר. אתה יודע שאני רוצה דוגמה. לא יודע, נגיד בשיחות בכיתה, אז הרבה פעמים יש לנו כאלה הרבה ויכוחים, כאילו לא ויכוחים כזה תוקפנים, כאילו ויכוחים על החום. כן, דיון. אז אני מקשיב למה שהחברים שלי בכיתה אומרים. כל הכבוד. הקשבה זה אחד הדברים החשובים ביותר. כן. יפה. עכשיו אני אעשה, יש לך שניים, ועכשיו אני אנסה, אוקיי? נראה אם אני אצליח. אוקיי, אחד. טוב, בוא נסתפק בזה. אני גם עם האדומים, מזהה את תחושותיי ויודעת להביען. כן, אני חושבת שאני די, אתה יודע, כפסיכולוגית, מה לעשות. כבר יש לי הרבה שנים בעניין הזה. כן, אני חושבת שגם אני משתדלת להביע כשצריך ולא להביע כשזה פחות מתאים. יודעת, למשל, כשאני מפגש ממך לסדר את החדר, אני אומרת לך שאני מרגישה לא נוח עם הבלגן הזה, כן? ואני בהחלט חושבת שאני מביעה את התחושות שלי. אוקיי, טוב, יופי, תודה רבה.